טענת שר החינוך כי אין מקום להעניק פרסי ישראל בזמן מלחמה היא המצאה שנועדה להסתיר את האמת מהציבור. האמת היא שמועמדותי לא נשא חן בעיני כבוד השר וגורמים המקורבים לראש הממשלה, ואולי אף לראש הממשלה עצמו, משום שאני ידוע כמתנגד שלו ושל המהפכה המשטרית שניסה לחולל. אני טוען שהשר לא פעל על דעת עצמו, אלא על פי הוראות מגבוה. לפי מה שנמסר לי, מי שבחש בהחלטה לפסול מעשה את מועדותי הוא אחד, מר שלומי פוגל, איש עסקים ידוע המקורב לראש הממשלה ולרעייתו. ולאחר שנודעה כוונת הוועדה להמליץ על מועדותי, הפעיל פוגל לחצים כבדים על מי מחברי הוועדה להמליץ על מועמדת אחרת מהמגזר הנכון ולחזור מהכוונה להמליץ עליי. רק לאחר שהוועדה עמדה בלחצים הכמעט בלתי אפשריים שהופעלו עליה ודווקא בהחלטה להמליץ עליי, לא נטרה לשר החינוך בהצעה עם גורמים נוספים ברירה אלא לבטל את כלל הפרסים, כאמור משום שלא היה בידו לפסול רק אותי. אני מצפה מחברי הוועדה לפנות ליועצת המשפטית לממשלה על מנת שתורה על פתיחת חקירה. ראוי שחקירה זו תגיע עד לראש הממשלה ולמקורבת אליו ביותר. כולי תקווה שהוועדה תמשיך לחקור את הנושא ומה תפקידו של מר פוגל היה בתהליך ובשם מי הוא פעל, האם פעל בשם משפחה. העניין חשוב לי מאוד כי זו ארצי מולדתי שלמענה נלחמתי בכל הגזרות, ואדמתה ספוגה בדמה של ביתי אהובה דניאל ובן הזוג שלה נועם, מי שהיה לי כבן. אם כך מתנהלים מוסדות המדינה, קיים ספק רב כיצד הם מתנהלים בעניינים קריטיים לקיומה או לשלום אזרחיה. השאלה היא האם גם בנושא החטופים, בנושא הלחימה ובנושא היום שאחרי, מונחים קברניטי המדינה על ידי שיקולים זרים ואישיים.